בנות לוקחות את זה לכל מיני כיוונים. יש כאלה שמוציאות הרבה יותר אגרסיות מעצמן, הן צועקות יותר והן אלימות יותר, רק כדי להראות שהן יכולות להיות כמו הגברים שעומדים לידן. הרגשתי ממש שולטת. זה הממלכה שלי, זוהי הממלכה שלי. אף אחד לא אמר לי לא, ולהפך. קיבלנו יותר ויותר פידבקים. תפתחי את היצירתיות שלך. אסור לחשוב שהם אנשים בסדר, קשי יום שהם מנסים לשרוד במקום סגור. אחר כך הבנתי שכאילו, בשביל להיות שם, אז צריך לשבור, לשבור להם את הרוח, לשבור, לשבור אותם. לשבור אותם זה אומר שיחכו, ושיהיה להם בד על העיניים, שתכסו להם לא יפה, ושיכתבו מוות, מוות לערבים על השכפת. לא תגיד עכשיו קיבלתי התראה, לא תגיד שאני יודעת שיש עליו איזשהו מידע מודיעיני, כי משעמם לי. למשל, אחת הבנות בצוות שלי, שהייתה בחורה עדינה ונחמדה וחייכנית, כשהתחלנו להגיע בהתחלה למחסומים, כמעט ולא אכלתי לזהות אותה. החיילים מן הסתם שמו הילה סביבה, כי היא הפכה להיות מלכת המחסום, שהיא מוכנה, שהיא בחורה שעושה דבר כזה לפלסטיני. הדבר הראשון שאני זוכרת מהחוויה הזאת זה המבט של האישה, שהסתכלה עליי ופשוט התביישתי. וכל זה, זה ברור שזה חובה לעשות, זה חלק מהסיפור.